המגזין היוקרתי טיים בחר לקראת יום האישה ב-12 המנהיגות החשובות בעולם. השנה אחת הנבחרות היא דוקטור יעל אדמי, ממייסדות ארגון נשים עושות שלום. גבירתי, ברכות, ואת מצטרפת אלינו מארגנטינה. בעיצומן של פגישות עם תומכים ותומכות בשלום, ויומיים אחרי ערב הגאלה שנערך לכבודך ולכבוד שאר המנהיגות בלוס אנג'לס. טירוף מוחלט זה נשמע לי, כל האירוע הזה. אז קודם כל, שוב שלום ותודה שאת איתנו. ספרי לנו קצת על בעצם מה את עוברת מאז שההחלטה הזאת התקבלה, וצריך לומר בימים לא פשוטים, מבחינת ישראלים באשר הם. כן. האמת היא שהדבר החשוב עבורי בהחלטה הזאת זה שמי שנבחרו זה אנחנו, תנועת נשים עושות שלום, והשותפות הפלסטיניות שלנו, תנועת נשות השמש. ההחלטה הזו מחזקת ומעודדת אותנו להמשיך בדרך המשותפת שלנו, של נשים ואימהות שיודעות שדווקא בימים הקשים האלה כל כך, הקול שלנו, המשותף, חייב להישמע. היינו בטקס המאוד מרגש, עשרות אנשים ניגשו אלינו באופן אישי והודו לנו על העשייה שלנו, על התקווה הגדולה שאנחנו מביאות, ואחד אחד בא ואמרו, מכל הנעשה היום בערב, העשייה שלכם כל כך חשובה, כל כך משמעותית, הגעתי לאירוע הזה כדי להגיד לכם את הדברים האלה. עד כמה, גברתי, קשה בימים אלה בעצם לדבר על שלום? בכלל, באופן כללי, לדבר על שלום, לכוון לשלום? קשה מאוד, קשה מאוד. הימים כל כך קשים. המצב כל כך, כל כך רע. ואנחנו מרגישות שדווקא בעת הזו עלינו להביא את המבט קדימה עם הבנה שיש פה בעצם בימים הקשים האלה הזדמנות, משהו שיכול לכוון את כולנו לעתיד יותר טוב, לעתיד של שלום, של ביטחון, של חירות, של זכויות. ההבנה שכשלא מוצאים את הדרך לחיות יחד, ההבנה הקשה הזו שככה המציאות, הגהנום הזה נראה, אנחנו מקוות ומאמינות שיאפשר לעוד ועוד אנשים בשני הצדדים להבין שהדרך היחידה שנוכל לחיות פה כולנו, לגדל ילדים ולא לקבור אותם, היא דרך של הסכמים, כמו שעשינו עם מצרים, כמו שעשינו עם ירדן, הסכמים מחזיקים באזור שלנו. אנחנו צריכים לעשות את זה באחריות, אנחנו צריכים לעשות את זה במקצועיות, אנחנו צריכים לשלב נשים בתהליכים האלה כדי שיהיה מבט נוסף, מבט שמקדם ומאפשר פתרונות יצירתיים, ולצעוד לעבר עתיד של תקווה, עתיד שיאפשר לכולנו, לכל תושבי האזור, להרגיש שיש להם מקום שהם יכולים לחיות בו. כן. אני שמחה שאתה מראה את קריאת האימהות, כי זו בעצם, זה בעצם הניסוח של החזון המשותף שלנו, של הישראליות והפלסטיניות, בקריאה חד משמעית לסיים את הסכסוך הזה. אנחנו יודעות שסכסוכים קשים ומרים בעולם נפטרו. בדרך כלל גם היה תפקיד מאוד חשוב לנשים בתהליכים האלה, ואנחנו קוראות לכולם, בואו ונעשה את המאמץ הכל כך דחוף והכל כך חיוני בימים האלה, כדי להביא לכולנו עתיד שיאפשר לכולנו לחזור לנשום ולהרגיש שייכים ובטוחים באזור שלנו. דוקטור אדמי, איך מתחילים? אני רוצה לסיים דווקא עם ההתחלה. איך מתחילים את האירוע הזה אחרי מה שעברנו פה? אני אספר לך שב-4 באוקטובר עשינו אירוע גדול ומשמעותי, ראיתם פה חלק מהתמונות, שותפות של מאות נשים ישראליות ופלסטיניות ותמיכה גדולה מאוד של נשים מכל העולם. באירוע הזה נג'לה קראה את קריאת האימהות, זו שהראית הקודם שאנחנו כל כך מבקשים שיצטרפו אליה, נג'לה מחברון, ויויאן סילבר,
עמדה לידי ואמרה, אוי, התרגום לאנגלית לא מושלם, חשוב נורא שהחברות הפלסטיניות שלנו, החברות מכל העולם, יבינו היטב את מה שנאמר על הבמה. לילך ואורית הקשיבו והתרגשו איתנו. החברות של נשות השמש מעזה היו בשידור חי והתרגשו איתנו בהבאה הגדולה של תקווה ואחריות משותפת לעתיד שלנו. ואז בשבעה באוקטובר עולמנו חרב. ההרגשה הזאת שכל כך התאמצנו וכל כך כל כך לא הצלחנו הייתה קשה לכולנו. לראות את המחירים הבלתי נתפסים של המלחמה הזאת, זה משהו שכל כך כל כך קורע את הלבבות שלנו, ואנחנו יודעות שדווקא מתוך השבר הזה, אנחנו צריכות למצוא את הכוחות המשותפים, הכוחות שמאפשרים להביט קדימה ולדעת שמתוך השבר הנורא והגדול שכולנו חווים בימים האלה, חובה על כולנו להביט קדימה באחריות, לבחון ברצינות ובמקצועיות את האפשרויות שיש לנו כרגע, וללכת לעתיד שיאפשר לכולנו לגדל ילדים שיוכלו להגשים את החלומות שלהם. אנחנו בשותפות העמוקה עם הנשים הפלסטיניות יודעות שכנשים ואימהות החובה היא עלינו, החובה מונחת כרגע לפנינו משני הצדדים, כדי להוביל את המקום הכל כך כואב ועצוב שכולנו נמצאים בו, למקום של תקווה. זה אפשרי. דברים קשים ומרים בעולם הסתיימו. סכסוכים שלא האמינו שהסתיימו, בסופו של דבר הגיעו להסכמים שמחזיקים עד היום. אנחנו מאמינות ומקוות שזה בדיוק התפקיד שלנו. כל כך הרבה אנשים מודים לנו, כל כך הרבה אנשים מכל העולם מחזקים אותנו, והבחירה הזו של המגזין טיים היא עוד שלב נוסף בקבלה ובהבנה. גם אנחנו כרגע מועמדות לפרס נובל לשלום, יש לנו תמיכה גדולה מאוד, אנחנו מאמינות ומקוות, וגם הרעיון הזה נועד כדי לתת לכולנו את האפשרות להאמין ולפעול למען עתיד טוב יותר. זה רגע שהוא כל כך חיוני. אנחנו בצומת החלטה דרמטי. אנחנו כולנו חייבים להביט קדימה באחריות, מתוך הכאבים, מתוך השכול הנורא, מתוך האיסורים, מתוך האומללות, להביא תקווה. אני מאוד רוצה להודות לך שדיברת איתנו מארגנטינה. ברכות שוב על הבחירה והמון הצלחה למען כולנו. תודה רבה לך, גברתי. תודה לכם. אנחנו מסיימים, הורידו נא את האפליקציה שלנו, דמוקרטי TV, אחרי שהורדתם, המשיכו נא לתרום, תודה לכל מי שתרם עד כה, ימשיך לתרום גם עכשיו, זה החמצן שלנו כאן בדמוקרטי TV, כדי להמשיך להתקיים ולעשות עבורכם את העבודה. שימו על עצמכם בשלב הזה, אנחנו נתראה כאן בהמשך, להתראות בינתיים.